המאיץ לכתוב אותו הייתה, היה בעצם משבר. אני כל חיי המקצועים הייתי, הכשרה שלי פסיכולוגיה קלינית והתפרנסתי לייעוץ ארגוני. הייתה לי זה בקסומה של שנתיים וחצי שאחד הלקוחות הזמין אותי להיות סמנכ"ל משאבי אנוש שלו בחברת הייטק בשיא הבועה בשנת 2000, חברה של 600 עובדים, זו הייתה חוויה מופלאה, אבל אחרי שנתיים בועת הייטק התנפצה, החברה נמכרה, ואחרי שהובלתי 450 עובדים עם פיטוריהם, גם כתבתי לעצמי את מכתבי הפיטוריהם, ויצאתי לשוק מרוסק. וידעתי שיש לי שתי אפשרויות, או לרוץ כמו עכבר מסומם ולחפש עבודה, או לנצל את המשבר הזה למנוף לפריצת דרך למימוש הייעוד שלי, שלא היה לי מושג מהו. ואז חברה סיפרה לי שיש מתקשרת בחיפה, שמתקשרת את המדריכים הרוחיים של מי שפונה אליה. זה מאוד עניין אותי. היא אמרה שהיא כבר 4 שנים עושה את השיחות תקשור, שהיא מאוד מדויקת, שהיא הפנתה אליה רבים מהחברים שלה, ובשביל אף אחד מהם היא לא הייתה מוכנה לעשות את התקשור הזה. זה עוד יותר העלה את הסקרנות שלי. איך קראו לה? מה? איך קראו לה? קוראים לה עדי נבו. מעולם לא ראיתי אותה. וב-27 לנובמבר 2002 הייתה שיחת טלפון איתה, כשאני ישבתי במשרד שלי ב-InWave ECI בפתח תקווה, והיא בביתה בחיפה, 100 קילומטר, שכל מה שיודעת זה את השם הפרטי, את שם המשפחה, ואת מספר הטלפון שלי. זה פשוט לא היה יומן מה שאני קיבלתי בטלפון. איזו אינפורמציה. תוך זה שאלתי מה הייעוד שלי, ומה אני אמור לעשות כדי לממש את הייעוד שלי, כי זה מאוד סקרן אותי. ומה שנאמר לי זה שיש תוכנית קוסמית לגביי, משדרג אותי, ומה שלא מאפשר לתוכנית הזאת להתממש, זה שאני לא מספיק מאמין, לא מספיק סומך, אני לא מספיק מוכן לוותר על שליטה. שם השיחה התחילה להיות מאוד מעניינת. ולמה כל כך מעניינת? כי 5 שנים לפני השיחה הזו, הנושא העיקרי שהעסיק אותי זה ויתור על שליטה. שזה אומר להסכים לא לדעת לאן לוקחים אותי, מה הולך לקרות. והתאמנתי, הייתי נכנס כמטפל וכיועץ וכמנחה לפגישות, כשאני מסכים להשאיר את האגו שלי מחוץ לדלת, זאת אומרת את הנראות שלי, שאני מסכים שלא יהיה לי מושג מה הולך לקרות בפגישה, ולזרום עם מה שקורה. ונוכחתי שכשאני נכנס כך, אני יותר נוכח, אני יותר קשוב, אני לא מחובר לאינטואיציה שלי והתוצאות הן לאלה ולאלה. לכן הפליא אותי שאני מקבל את המסר הזה. אבל אז היה מסר עוד יותר מרגש. היא אמרה, המדריכים שלך אומרים שאתה לא מוכן לשחרר את היתדות של האוהל, כי אתה פוחד שהאוהל יעוף וייעלם. אבל הוא לא ייעלם כי אור גדול מעליו שומר עליו. ואז היא אמרה, הם אומרים שאתה כבר שחררת את כל היתדות, נשארה רק היתד אחת. ועל זה אתה צריך לעבוד, לשחרר את היתד האחרונה. ואחרי 2-3 דקות הם אמרתי, חכה, הם מכתיבים לי תרגיל בדמיון מודרך בשבילך. ואני עוד מעט אכתיב לך עוד. וכך היה. ובסוף השיחה היא אומרת, הם מדברים פה על משהו מאוד גדול שמיועד לך. שאלתי אם אני יכולה להגיד לך ואמרו לי שלא, אבל מדובר פה על משהו מאוד גדול ומדובר על הפצה. ואני לא נרמזתי, לא הבנתי שאני הולך לכתוב ושתהיה הפצה, אבל שבוע אחרי השיחה הזו ישבתי בביתי בכוכב יאיר לבד ועשיתי את ההנחיות של התרגיל שקיבלתי, וראיתי לנגד עיניי אוהל גדול במדבר, וצאתי יתד אחר יתד עד שהגעתי ליתד האחרונה, ואז באמת בלתי רגיל, ולכן שלפתי את היתד, והאוהל אף ברוח, אוהל בדואי ענק, לגובה של 80 מטר, הייתה יריעה כזו של האוהל, באמת היה אור מאוד גדול מעליה. ואז הרגשתי שאני ניסה בזרועות האל, אני חווה עוצמה שלא חוויתי כדוגמתה, משולבת עם רכות אינסופית. לאחר מכן ראיתי את עצמי, הכל בעיניים עצומות, ראיתי את עצמי עומד במרכז או דרום אמריקה על שפת מצוק, תהום של 300 מטר, למטה זורם נהר רחב ידיים שאני לא רואה את גדתו השנייה, ואני עומד עם הגב אל התהום ונופל אחורה. לא קפיצת התאבדות, אלא קפיצת התמסרות. נופל אחורה אל זרועות האל שלוקחות אותי בעדינות ומניחות אותי על פני המים עם הראש קדימה, שזה אומר שאני לא רואה לאן המים לוקחים אותי ואני גם לא רואה את הגדות.
כשפתחתי את עיניי קיבלתי שתי החלטות גורפות. אחת, שאני לא נותן יותר לפחדים לנהל את חיי, והחלטה השנייה הייתה שלעולם אני לא אקבל יותר החלטות גורפות. כמה חודשים לאחר מכן קיבלתי מסר שאני אמור לכתוב, אבל כשאני התחיל לשרבט, בעצם קיבלתי בתקשור מסר לכתיבה אינטואיטיבית, ושם התחילה הכתיבה של הספר. והכתיבה הייתה... מה? בתקשור. גם בתקשור. שאלתי מתקשרת אחרת אם אני אי פעם אמור לכתוב, כי במשך 10 שנים לפחות אנשים אמרו לי, יש לך סיפורים כל כך מעניינים על החיים שלך, אתה מספר כל כך מעניין, אתה חייב לכתוב. ואני אמרתי לעצמי, אין לי כישרון כתיבה, אין לי שום דבר מיוחד להביא לעולם, אז הכתיבה תבוא רק מהאגו, ותוק אני כבר לא משתף פעולה. וככה זה נקבר פעם אחר פעם. עד שהרוח עבדה עליי ואמרה לי, אתה אמור לכתוב, תתחיל לשרבט. קח דפים ריקים, וכל יום תשב ותכתוב ותכתוב כל מה שעולה לך בלי שום בקרה ובלי שום ביקורת. אל תסתכל על מה שכתבת, תניח בצד, ומשתמלא מחצית המחברת, קח את החומרים האלה ליער שליד ביתך ותקרא אותם, ואתה תראה שהחומרים האלה מלאי חן ויופי. ומקץ שנה יהיה חץ שיוביל אותך להבין מהו הספר. וככה הם עבדו עליי, ככה הרוח עבדה עליי ועקפה את החסימות הרגשיות שלי. וכך, בתוך משבר מאוד עמוק בזוגיות שלי, יום-יום ישבתי וכתבתי, הייתי בחופש שנה וחצי, חופש מבורך. והכתיבה נמשכה שנה, כתבתי למגירה, לא העליתי בדעתי שזה יצא לאור. אחרי חצי שנה לקחתי את החומרים לטבע, ואכן נוכחתי שהם מלאי חן ויופי, אבל יותר מזה שהם נוגעים. ואמרתי לעצמי, אם אני רק יהיה מספיק אמיץ, זה יהיה בחוץ, כי זה מאוד מאוד חושפני. לא הייתה שם שום בקרה, וכל הכאב שלי, ואת הפחדים, ואת הקשיים עם אשתי לשעבר, ועם הבנים שלי, ועם עולם העבודה, ועם עולם הרוח, הכל נמצא שם בכתיבה יומיומית. זה לא יומן. כשבאתי לפה ושאלו אותי מה זה, אמרתי, אני לא יכול להגדיר אותו. זה לא ספרות, זה לא יומן, זה שיתוף. שיתוף של... אני לא ידעתי שאני הולך לשתף את העולם, הרוח ידעה, וככה בדרך מופלאה לך אותי. זאת נגיעה. נכון. אז כך נכתב הספר לשחרר את העתידה האחרונה. ויום אחד אני מקבל טלפון מפה, אני לא זוכר אפילו מי התקשרה אליי. ומספרת לי על קונטנטו, ומה עושה קונטנטו, ושצוות מאתר ספרים שיש להם פוטנציאל טוב למחר בעולם, ושמזמינים אותי לבוא לראות אם יש מקום לשיתוף פעולה. כך נודע הפגישה הראשונה שלי עם אמי. עם אמי. אמי אורי. אמי אורי. אמי אורי. ובעקבות הפגישה הראשונה הייתה פגישה שנייה, ואחר כך הייתה פגישה משותפת עם נתניהו. ורחב לבבי, אמרתי, אני עם החבורה הזאת אני רוצה ללכת. ויצאנו לדרך. ספר, אנחנו... הצילום המדהים הזה שאתם רואים פה זה צילום של בני תום. ביום גשום מאוד, או באוסטרליה או בניו זילנד, אני לא בטוח. כן, יש לו ציל נפלא, הוא עמד בגשם וצילם את הקשת המרהיבה הזו שרואים אותה משני הצדדים, זו תמונה אחת שלמה שהיא מכסה בעצם, אפשר לראות שני הצדדים קשת. זה קשת שלמה. קשת שלמה. זאת התמונה בשלמותה. לא, למה?